שונים, כששומעים קלץ, ישר שומעים את המעניין של סידן. סידן, קלציום זה סידן, שומעים את העניין של סידן. עכשיו תראו, יש בטבע טבלה של קושי, למשל יהלום, זה החומר הכי קשה. אז זה חומר, הקלצית הוא חומר יחסית רך, אפשר לחרוץ אותו. אני עושה כאן סימן, ישר רואים את זה. וזה חומר הרבה יותר קשה, שאפשר לחרוץ אותו כרגיל, בצורה רגילה. ומי שמצא לנו זה היה יוסקה. יש צרבת. אז זהו. אני מוכן לשחוב אותם. כך. תודה. זהו, מה שמצפה לנו עכשיו, אנחנו... מה שקרה, אני חושב שאנחנו לסף הקילומטר התשיעי, הסיום. זאת אומרת, יש לנו עוד איזה קילומטר כזה של בחצי אולי, של הליכה כזו עוד כלילה. אנחנו עדיין, סליחה, בנחל. כן, אנחנו בנחל רחם עדיין. ואחר כך ניכנס לקטע יותר קניוני, אנחנו גם נרגיש את זה, זה לא ממש מעוק, אבל... קצת יותר צער, ואז נגיע לגבין, אבל בוא נגיע, עוד חזון למועד. אלה זהים, זהים, לא? לא, זהים. זה וזה. זהים, כן. עליתם בגדי ים? יאללה, בוא נתקדם עוד.